תסתכל. אלמיה, רבי. אמצע. אין לי שום בעיה ואין לה שום בעיה. שלום, שלום, סטנדרט, nothing special. שלום. תעשה טובה. תעשי את הסיטואציה. שום בעיה. היא מאבחנת את הסיטואציה ותוקפת רק שיש תקיפה. פלץ. תודה, חשוב. סימולציה של ערבי, מחבל, תוקף. קלאסי להיום. אני אתן לה פקודה לשמור על הפרמטר שלי והיא תצמד לתוך הגוף שלי. אני כרגע הולך, ויקטור, I'm going back and forward. At your time, you come closer to me, you don't do nothing. At the third time, you touch. Come. תמוד לאבא. תסתכל, אני אתחיל להתקדם. הוא יבוא, come from this side. תמוד לאבא. ברגע שאני שיני את הכיוון, המטרה מאחורה, היא נעצרת את המטרה. כל מקום שאני זז, תעמיד את הפנים שלה למטרה. לא משנה מה אני אזוז, הפנים שלה יאבטחו את המטרה. תמיד. היא שומרת ראש. שלום, שלום. היא מזהה שאין אלימות, שהכל בסדר, אין שום בעיה. שומר ראש אמיתי. היה ניסיון תקיפה. קם! כמובן, נגמר. פוזיציה א', חוזרים לאותה נקודה.